ניפגש עם אשתי, עם הילדים, אחרי ארבעה חודשים. מה אתה אומר לאנשים שקוראים לך גזען? התחושה בישראל זה דבר נפלא, בעזרת השם. אנשים קוראים לך גזען, מה אתה אומר על זה? בעזרת השם, נקים ממשלת ימין מלא מלא, נשמור על חיילי צהל, על שוטרי משטרת ישראל, על אזרחי ישראל, נעשה הכל. איך אתה מרגיש לפני?